בשבוע שעבר שחררה חברה ישראלית אפליקציה חדשה עבור האייפד, ותוך ימים אחדים היא הגיעה למקום ראשון בקטגוריות, באחת הקטגוריות של ספרים בחינם בארצות הברית. מדובר בספר ילדים דיגיטלי המספר את סיפורם של דמויות בתוכנית טלוויזיה בעזרת מוסיקה, שירים ווידאו קליפים. גיל אברמוביץ' הוא מנכ"ל חברת קאסל בילדרס שמייצרת את האפליקציה. ערב טוב לך. ערב טוב. איך עשיתם את זה? עבדנו המון, המון, המון. היה עבודה מאוד קשה. תכלס, האפליקציה בעצם באה לשפר לילדים את הקריאה. זה מה שבאנו לעשות, זה החזון שיצאנו איתו לדרך. כמה שנים אחורה, החברה עברה מעין אדפטציה לכל הטכנולוגיות החדשות שהתפתחו עם הזמן. והאייפד כמובן זה כלי מאוד חשוב בינינו, אנחנו רואים בו נכס עבור כל הורי. האם אתה בעמדה יובל לספר לנו על הדיקטטורה של אפל, או שזה גודע את מקל פרנסתך? לא, אז שמע, אני... על הכללים הנוקשים של מי שצריך לפתח אפליקציה לאפל, שאם הוא סותם מהם בנימה אחת, זה נגמר. אני יכול להגיד לך שזה הקשה עלינו לא ברמה של הגשת האפליקציה, אבל כשאנחנו יצאנו לדרך והבנו שאנחנו צריכים לעשות מעין הגשה מחדש כדי להתאים את האפליקציה לסביבת עבודה שלהם, זה הכניס את החברה להרבה הוצאות, והרבה מפתחים למעשה התרעמו על האופן שבו הם סגרו את סביבת עבודה, ולא היה ניתן למעשה להמיר את זה מאדובי או מכל כלי אחר, אלא הסביבה הסגורה שלהם. עכשיו, כשהאפליקציה שלכם היא חינמית, אני חייב להבין את זה, אז על מה אתה מרוויח כסף? קודם כל... על האקסיט בבוא היום, שאולי אם תמכר החברה, או ממה עושים כסף? אפליקציה חינמית בחלק אחד, בפן אחד של האפליקציה. נסביר לצופים, אפליקציה חינמית זה אומר שאתה נכנס באייפד לחנות של אפל, ואתה פשוט מוריד את זה בחינם. נכון, את האמת שאפליקציה חינמית זה לא דבר רע, אנחנו מאוד מעודדים את זה כמו כל למעשה... אנחנו בכלל מעודדים את זה, אגב. נכון. אנחנו בצד שממש מעודדים את זה. למעשה, אם אתם מסתכלים על האפליקציה, היא נותנת למעשה אפשרות לראות את הספר על פני מספר עמודים. זה למעשה נותן מכל ספר 6 עמודים, ועם כל הפיצ'רים, שזה קריינות, אם זה סרטים שלקוחים מהסרט, אנחנו למעשה יש לך אפשרות לרכוש את כל הספר, ומהרכישה של כל הספר, למעשה אתה יכול, אנחנו למעשה מתוגמלים, וכמובן ככה גם להתקדם. אתה אומר, אתה מגרה אותנו למצב שהילד יגיד, אני רוצה את הכל הבא, ואז יש לך את הגרסה המשודרגת, תמורת כמה? נכון, 499. נכון. כמה, מתי אתם מעריכים יהיה האקזיט? זאת אומרת, כמה זמן אתם עוד נותנים לעצמכם לפני שאתם מוכרים, מעיפים את החברה תמורת עשרות מיליוני דולרים? אנחנו מתרכזים בעיקר בפיתוח, יש לנו עוד כמה מוצרים שיוצאים עכשיו, בעוד שבועיים אנחנו יוצאים עם מוצר של DreamWorks, עבור הסרט קונג פו פנדה 2 ששוחרר החודש, ויש עוד הרבה אפליקציות עם חברות תוכן גדולות לא פחות בקנה, ולמעשה, אנחנו משביחים את הערך של החברה, וכשהאקסיט יבוא, הוא יבוא. אפשר עוד להיכנס כשותף לעסק הזה? האמת שהיו הרבה טלפונים השבוע, זה קצת היה מטורף מה שהלך פה. זה לא היה צפוי, אנחנו הגענו, כמו שאמרת, למקום ראשון בקטגוריית הספרים, אבל למקום השני הגענו בכל הקטגוריות של האפליקציות החינמיות בארצות הברית, שזה באמת משהו שלא ראינו בה כל כך מהר. מה שמראה, אגב, שהאייפד הזה זה משחק לילדים בכלל. ללא ספק. זה לא מחליף את הלפטופ, זה מחליף גאדג'טים לילדים. אני חושב שילדים מתנהלים איתו בצורה פנטסטית, מאוד אינטואטיבית, זה ממש נגיש להם. ומה שהכי יפה, הם ממש שומרים עליו בצורה שראויה להערכה, אתה יודע, הם שומרים עליו ממש. תספר על זה לילדים שלי. בסדר גמור, תודה רבה. תודה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה.